הזוהר הקדוש, דף היומי, שיעור למתחילים. לומדים היום בעזרת השם עמודים פי ה', פי ו' ופי ז'. אנחנו למדנו בשיעור הקודם שהיכל השישי שהוא היכל הרצון, יש בו חשיבות מאוד גדולה לבניית האהבה. ההיכל הזה הוא היכל של בחינת יעקב, ובפנימיותו הוא בחינת משה, שעל ידי הדת העליון אפשר לייצר את האהבה. חביבי האהבה נקראות חיות גדולות, דהיינו אותו רצון רוחני שנמצא מחזהו למעלה דעולם הבריאה, ששם נמצאות החיות העליונות. אבל החיות העליונות לבד לא יכולים לייצר אהבה, כי הם רק מבחינת חסדים, והם צריכים לייצר אהבה. אהבה שלמה היא אהבה שבנויה גם מחסדים וגם מחוכמה. לכן, מה זה חסדים וחוכמה? הבורא נתן לנו רצון ליהנות, והצד של הבורא שבנו הוא רצון להשפיע. יש טעות בעולם לחשוב שאהבה היא רק נתינה. אהבה היא לא רק נתינה, אהבה היא גם קבלה, ואהבה היא קו אמצעי שבנויה מנתינה וקבלה. לכן לא די בחיות העליונות שהן מחזהו למעלה, או שהן נמצאות בהיכל הזה מצד עצמו, ולא בלי החיות שבאו מלמטה, בלי ההיכלות שבאו מלמטה. ולכן צריך גם את ההיכלות שבאו מלמטה. אז ככה בונים את האהבה. עוד אומר לנו שיש איזושהי חלוקה בהיכלות הללו, ויש איזשהו זיווג בתוכם, ומתוכם, מתוך ההיכלות הללו, יוצאים חיות, ומהחיות האלה יוצא אור. והאור הזה, הרוח הזה, איתו צריכים לעשות, הוא זה שיכול לקשר עם העולם העליון. למה צריך להתקשר לעולם העליון? אז בואו נלך מסודר ונראה, כי זה דברים מאוד מעניינים גם לתפיסה של האדם בחייו. אומר לנו בעוד קוף למד, בעמוד פי דלת, שאלו ארבע חיות הגדולות מתחלקים ליוד ב' ג' לכל צד שבדלת הצדדים, כל החלות התחתונים כלולים בהם. דיינו גם החלות התחתונים עלו למעלה. שבתוך שיש בה יוד ב' נאורין, יוד ב' אורות שישה של בחינת החל בעצמו, ושישה מעליות החלות התחתונים, כן הוציאו דוגמתן בחיות. אז יש גם חיות שהן אלה שמוליכות את האור. יש שישה אורות דרך על עצמו, והם הוציאו גם דלת חיות גדולות שהן חוכמה ובינה תפארת מלכות של עצמם. בקיצור, בלי לעלות בפרטים, כי זה שיעור למתחילים, צריכים לדעת שיש חיות, או אפשר להגיד סוגים של תענוגות, של השתוקקויות, שמולידים אור אחד, איזושהי נקודה רוחנית. בסופו של דבר כולם יחד, היוד ב' והחיות העליונות והחיות התחתונות, כולם מולידים אור אחד, רוח אחד. והרוח הזה רוצה להתחבר לעליון. אז אומר, עולה הרוח הזה עם כולם להתאתר באותו רוח העליון הנקרא שמיים. אותו רוח שיצא מכל ההבחנות האלה שאמרנו, החלות, חיות, רוח, הם עולים להתחבר עם בחינת השמיים שהוא סוד זירת בינדה הצילות. דיינו בריאה הולכת להתחברת עם הצילות, כמו התודעה הולכת להתחבר עם הרוחניות העליונה שהיא למעלה מהשגת האדם. אומר, ככה יוצרים אהבת השם. אהבה לא יוצרים, רק אדם שעומד במקומו הוא חייב להתחבר למשהו מעליו. נקבה חייבת להתחבר לזכר, הבריאה חייבת להתחבר לבורא, הגוף חייב להתחבר לראש, החיצוניות צריכה להתחבר לפנימיות, חוסר השלמות לשלמות, הפרטים לכלל. כל ההתחברות הזאת היא זו שנותנת אהבה, לא שהכלל עומד לבדו, לא שהפרטים עומדים לבדם, ההתחברות בינם נותנת את אותה שלמות. ולכן אותו רוח שיצא מהחלות של אבא ואמא דבריאה רוצים לעלות ולהתחבר עם זירן פינדה הצילות. אבל אי אפשר להתחבר גוף בגוף, ההיכלות שיעלו זה לא יעזור. מה צריך לעלות? אותו הרוח, אותו הרוחניות, אותה בחינה רוחנית שהיא מופשטת מגשמיות, היא זו שצריכה לעלות. וזה מה שכתוב, ישקני מנשיקות פיו. מה זה ישקני? מה זה נשיקה? נשיקה בונה את האהבה.
איך היא בונה את האהבה? היא מחברת רוח ברוח. כי בלי חיבור אמיתי בין השניים, אין קשר. ולכן החיבור האמיתי בין השניים הוא זה שיוצר קשר. וחיבור לא יכול להיות בגוף, אלא רק ברוח. ולכן צריך לעשות מכל ההתקללות, מתוך המקום, מתוך הרצון שלנו שנקרא החלות, מתוך התאוות שנקרא חיות, להוציא איזושהי נקודה רוחנית שהיא מופשטת מכל זה, ועם זה להתחבר. וזה נקרא נשיקות פיו. למה פה? כי פה עומד בדיוק בין החוץ לפנים. והשפתיים זה כמו שפה. שפה זה כמו שפת המדרכה, שפת הים, עומד ומחבר. אותה נקודה של חיבור, היא מחברת לרוח. והיות וזה, פה זה מלכות של כל המעציל, של כל הראש, הוא נקרא מעציל. לכן דרך שם מתחברת אותה בחינה, אותו איש עם אישה, זירנפין עם בריאה, ודרך זה אומר שכן עם נשיקות פיו, כי הרוח הזה של העליון יתחבר ברוח של התחתון. אומר, כי טובים דודיך מיין. אם יהיה נשיקה, אז יהיה גם אהבת דודים אחר כך, שנלמד אותה בהמשך. אם כך, מה עושה זיווג די נשיקין? זיווג רוח ברוח? רוח הרצון, הכלול מכל התחתונים, עם רוח של זירן פינדה, הצילות שהוא נקרא שמיים. שמיים, התכלית של האדם, מתבטאת בעליון, לא בתחתון. דיינו, כדי שאדם יגיע לאהבה, צריך להתחבר עם תכליתו, ותכליתו מצויה בעליון שלו. אי אפשר להגיע לאהבה רק עם רצון לסיפוק אישי, של מה שיקרה עכשיו. אלא יש לאדם תכלית. אם תרצו, זה נמצא בשורש נשמתו. אם, לכן בן אדם מחפשים, מה התכלית שלי? מה התפקיד שלי בעולם? למה אני מחובר? מה הנקודה הפנימית שלי שצריכה להתחיות בי? ואז אני ארגיש שלם. וצודקים בני אדם. אם הם יתחברו לנקודה הזאת, הם יהיו שלמים, אבל הרי בתוכם הם לא יכולים למצוא אותה. הם, כל התפיסה הם מהחוץ לפנים. באיזה חוץ אתה תמצא אותה? במעציל. כי המעציל מראה אותך. הוא יודע מה התכלית שלך. תתחבר אליו, תתחבר לתכליתך. לא תתחבר אל המעציל שלך, לא תתחבר לתכליתך. לא תתחבר לתכליתך, לא תתחבר לאהבה. אהבה זה חיבור לתכלית. חיבור לתכלית רק ברוח. לכן הרוח התחתון צריך להתחבר עם הרוח העליון. וזה זיווג די נשיקין. וזה ההתחלה. ולכן האהבה הרוחנית היא קודמת לאהבה נפשית וקודמת לאהבה גופנית. אהבה גופנית נגמרת או מביאה לתסכול גדול מאוד. זה ממש אחד הדברים הגרועים שיש בעולם. אהבה נפשית, אהבת נפש היא אהבה, אבל גם היא יכולה להיגמר. במיוחד אם היא מצד הנפש הבאמת. אבל מרגישים באהבה יותר גדולה מאהבה גופנית. יש כבר קשר. אבל היא הרבה פעמים באה בהזדהות רגשית כזו או אחרת, ברחמים עצמיים והרחמים שבאים לאחר. רואים את זה לצערי הרב הרבה פעמים גם בתוך משפחות, בין חברים שהיו בחוויות משותפות, בין הורים לילדים, שהאהבה הזאת היא אהבה נמוכה, היא לא אהבה רוחנית, אבל היא בכל זאת אהבת נפש שיש לה איזשהו קיום. אהבה רוחנית זה אהבה של אידאה, ואהבה של אידאה היא גדולה יותר מאהבה גשמית. לכן כאשר יש איזושהי אידאה רוחנית, היא עולה על כל העניינים, אפילו המשפחתיים. וצריכים לבנות אותה. מי שלא יכול לבנות אותה, בהתחלה בונה אהבה נפשית. ממנה צריך לעלות אבל לאהבה רוחנית. אבל הסדר הנכון, שנדע, אי אפשר להגיע לאהבה אמיתית, לשלמות של אהבה אם היא לא באה מהרוח. ומה יוצר אם קרה את השלמות? אומר לנו שהחלות התחתונים עולים למעלה, הרצון התחתון עולה לעליון, האדם עולה לתכליתו, מתחבר עם תכליתו, כדי להיות שלם. בלי הקשר הזה של פנים וחוץ, זכר ונקבה, פרט וכלל, אי אפשר להגיע לשלמות. כל פרט יכול להיות שלם, אם הוא מתקשר לתכליתו. הקשר, היא יוצרת שלמות. היות ובני אדם, הם מהווים משהו מחוץ לנו, הם מאמנים, זה סוג של אימון להגיע לתכלית שלנו. כאשר מתחברים רוח ברוח עם בני אדם. אומר לנו בעוד קוף למד בית, שהרוח כן מתחברים כל מבחינה ומבחינה של הזירנפין, ומבחינה שכנגדה נמצאת בהחלות, הוא ראויה להשתלם ממנו. זאת אומרת, יש חלוקה ופרטים ברוח. ויש חלוקה ופרטים גם ברצון, ברוח למטה. שמלמטה בא רוח הרצון, ומלמעלה בא הרוח של התכלית. והרצון והתכלית מתחברים. שהרצון נקרא ארץ,
והתכלית נקראת שמיים. וככה מחברים את הרצון והתכלית. איך מחברים? גם בתכלית יש פרטים. כל פרט בתכלית מתאים לפרט ברצון. ומפרט לנו פה את הבחינות האלו באות קופלמד. ג' מחבר לנו את בחינת הקשר בין התכלית לבין התחתונים. אברהם אבינו למשל מייצג, או הגר, מייצג את הרצון. וכל הרצון עולה לבחינת הגר. למה? כי זה מה שנברא ראשון, מהגר. לכן הרצון, עצם מציאות הרצון, נמצאת בגר. והיא דבר נעלם, כי ככה בן אדם רוצה, זה מה שמחיה אותו. כל דבר מתחיל מהרצון. אני רוצה, משמע אני קיים. לא להתבלבל מגויים. זה המשפט הנכון. אני רוצה, משמע אני קיים. אחר כך בא מבחינת האהבה, שבא מאברהם אבינו, שזה חסד דזיר אנפין. לאחר מכן, הנה אפשר לראות את זה פה בציור, לאחר מכן, קודם הרצון בא מהגר. אחר כך בא בחינת האהבה שבאה מאברהם. קודם רצון, אם כך, שבא מזיווג דין שכין, אגב, אחר כך בחינת הרצון שבאה אחר כך בחינת האהבה שבאה מאברהם. אחר כך בחינת הגבורה, שזה הזכות, שזה בא מהגבורה של יצחק, ואחר כך יש את כל הבחינות התחתונות, האמת היא רק נצח ועוד, מבחינת הנביאים, שבאה מלמטה, על זה עוד נלמד, איך מגיעים כל שאר הרצונות לקבל את התוצאות שלהם, נדבר גם על יוסף, ונראה איך זה מתקלל יחד. אם כך, אנחנו רואים שכל הצד של האישה שבאה מצד האהבה, שרוצים להתקשר אליה בקשר של אהבה, היא באה מבחינת אברהם, מצד החסד שהוא מחזה ולמעלה. שאומר פה בזוהר שזה הזיווג של החגת, שזה בחינת החיבוק. ולכן בבחינת החסד, שמה היא בחינת האהבה. ואומר שהיופי של האישה הוא בשדיים, שזה אחד החמישי שהוא סוד השדיים. למה? כי היא בחינת חסד, ומהשדיים היא נותנת בחינת החלב שום מדרגת, שום בחינת חסד. ולכן בה מתראה היופי, דווקא בשדיים. אמרנו גם שבחינת עיניים זה יופי. למה אתה פה אומר בשדיים? זה עוד נדבר. זה לא מופיע פה כרגע, כשנגיע לבחינת העיניים, אז נדבר גם מזה שם. המושג שהיופי של האישה הוא בשדיים, זה בגלל שבחינת החזה, שמשם מורגשת האהבה, שם בחינת היופי ושם בחינת ההשפעה, שהיא נקראת חזה בחינת אברהם אבינו. אז אם כך למדנו היום, שכדי לבנות אהבה אמיתית, צריכים לבנות אותה כאהבה רוחנית, ועיקר אהבה זה חיבור של הרצון והתכלית. ואהבה חייבת להיות אהבה שבאה בהתחברות של דברים רוחניים, שהביטוי שלהם אחר כך בא גם כדברים יותר נמוכים, וצריך לבוא הביטוי הנמוך, כי הוא גם מעורר ומפגיש אותנו עם הדברים העליונים. ודיברנו גם על פרטים, שיש פרטים גם בתכלית וגם ברצון, וההתחברות היא גם של הפרטים וגם של הכלל. עד כאן היום, תודה רבה.